1974 למפקדו השישי של החיל וכיהן בתפקיד כ8 שנים. בשנת 1969 החל בקריירה הפוליטית שלו. במשך יותר מ-20 שנה היה ויצמן חבר כנסת והוא כיהן כשר ב5 ממשלות שונות. בממשלת בגין הראשונה היה ויצמן שר הביטחון. בשנת 1993 נבחר לנשיא השביעי של מדינת ישראל. אני עזר ויצמן, בן יחיאל ויהודית זיכרונם לברכה, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל. נשיא מדינת ישראל. ויצמן נחשב לנשיא אהוד, עממי ופופולרי. הוא היה ידוע כמי שהקפיד לפקוד כל אחת מהמשפחות השכולות לביקור תנחומים ולבקר את חיילי צה"ל הפצועים. והתפקיד המפורסם, הטבע ברא את הבכי, כנראה סיבה טובה. בשנת 1998 נבחר לכהונה שנייה ברוב גדול. אנחנו אוכלים ארוחת בוקר עם שובי ברשותך. בוודאי, מה זה? איך אומרים? בקשתך היא פקודה. ויצמן היה ידוע בלשונו החדה ובישירותו ולא הסתיר את דעותיו הפוליטיות למרות תפקידו הממלכתי. הנשיא הפוליטי ביותר של מדינת ישראל היה רחוק מלהיות פוליטיקלי קורקט. אתם חושבים שתקבלו היום סנסציות? בעיקר זכויות התבטאויותיו בנושא ההומוסקסואלי. אני לא גבר שרוצה להיות אישה, ואישה שרוצה להיות גבר. כללי, בשבילי תופעה לא נורמלית. והדברים שאמר לחיילת אליס מילר, לפיהם אישה אינה יכולה להיות טייסת, כשם שגבר אינו צורק גרביים. רבים זוכרים את נאומו בהלווייתו של יצחק רבין. תראו לי אותנו שעות, ישבנו לבד, אכלנו כמה דברים טובים, שתינו כמה דברים טובים. בסוף 1999 פורסם חשד, לפיו במהלך כהונתו כחבר כנסת וכשר, קיבל ויצמן סכומי כסף גדולים מאיש העסקים אדוארד סרוסי מבלי שדיווח על כך. העניין הועבר לחקירת המשטרה, ולבסוף הוחלט שלא להגיש נגדו כתב אישום. למרות זאת התפטר הנשיא מתפקידו לאחר כ7 שנות כהונה. באפריל 2005 נפטר ויצמן בביתו שבקיסריה, כאשר בני משפחתו לצידו. הוא נטמן לבקשתו בבית העלמין באור עקיבא, בסמוך לבנו וחלתו, ולא בחלקת הנשיאים בהר הרצל. דורות של טייסים, חיילים ובני נוער התחנכו על סיפור חייך, סיפורה של ארץ ישראל.